מה זה? תחייק, תחייק את המספר קודם. לא, זה מקובה. תחייק את המספר, כן. שקל וחצי, תחייק את המספר. הלו, הבן רב שלו, שים באוזן, שים באוזן. תחייג רגע. נימי, נימי, תחייג, נו. תחייג את המספר 0-2, פה צריך לעשות קידומת. 0-2. זה בסדר, נו. 0-5. לא, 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 זה עובד, זה עובד. התחלתי לסעוד, אני מבלבל, איך סגרים? איך סגרים? סגרים פה, נו. הנה, סגרתי לך. 0-5-7. רגע, עוד דקה, מימי. רגע. רגע, אני רוצה שזה יעשה ככה. באדום עכשיו. באדום, באדום לחייג. באדום למעלה. הנה, שים באוזן. שים באוזן. זה קטע גדול. יש קו או אין קו?